אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה, על כנפי השכינה, במעלות קדושים, טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע, מאירים ומזהירים, לנשמות החיילים והחיילות של צבא הגנה לישראל, שנפלו במלחמות ישראל, מפעולות הגנה, תגמול וביטחון, ובעת מילוי תפקידם ובעת שירותם, ולנשמות כל לוחמי המחתרות, וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ולקהילות המודיעין, הביטחון והמשטרה, שחרפו נפשם למות על קדושת השם, ובעזרת אלוהי מערכות ישראל, הביאו לתקומת האומה והמדינה, ולגאולת הארץ ועיר האלוהים, ולכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה, בידי המרצחים מארגוני הטרור. בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם, להכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור ביצור החיים את נשמותיהם, אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהה מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן. התגדל והתקדש שמי רבה, בעלמא דיברה רעותי וימליך מלכותי, בחיי חון וביומי חון, ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמה רבה, מברך לעולם ולעולמי עולמיה, יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם, ויתנסה ויתדר, ויתעלה ויתעלל שמי דקודשה בריחו. לעלמה, מן כל ברכתה ושירתה, תשבוחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה, ואמרו אמן. יש למה רבה, מן שמיה וחיים עלינו, ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יש רגע קצר בין אדר לניסן, שהטבע צועל בכל פה. ושופע חיים, שיקור ומבוסם. איך שיופי יכול לרפא. ניסר ומשולב ומתיז ניצוצות. עוד רגע יבול ויצהיב, כי הנה בשולב כבר הקיץ ניצת. קצר פה כל כך האביב, קצר וחטוף הוא שובר את הלב, לחשוב שהוא תכף יידח. מבטו רק נפקח, אך התחיל ללבלב, רק ניתן לי ותכף נלקח. אביב עול ימים וסוער, בסופו כבר כתוב בעלי ניצניו. אבל הוא מסתחרר כפרפר במעופו, וכמוהו נצחי בעיניו. קצר וחטוף ושובר את הלב, לחשוב שהוא תכף יידח. מבטו רק נפקח, אך התחיל ללבלב. רק ניתן לי, ותכף נלקח. ואת ואני היודעים, ונורא הדבר שרקו לו. עד כמה קצרים החיים, החיים הקצרים שניתנו לו. נדיב ונסער ומכאיב. קצר פה כל כך האביב. שירי הוא עלה ברוח, הנידף השחור.
אתה בא והולך אליי. באתי היום לבקש מכם סליחה. מכם, אתם שם שנמצאים מאחוריי, בשורות הלבנות, עם דגלון כחול לבן וזר על האבן. סליחה, כי השנה לא חיבקנו את יקירכם, שהשארתם כאן בינינו, בעמק הזה, בכפר שלנו. סליחה, שלא עמדנו צפופים ונרגשים, בטקס ברחבת הבית שלכם, ושרים בכל אחד את ההמנון. סליחה שלא המשכנו משם אל ביתם של אחותך, ההורים, הבן, הנכדים וביתך שכבר סיבה זרקה בסערה. כך עשינו תמיד, והשתדלנו להיות קשובים ברגעי החסד השנתיים, ליצוק עוצמה והבנה לכאב, לגעגוע, ולחיסרון. אבל השנה אנחנו מרחוק. אוהבים, מרגישים, חסרים, מתגעגעים קצת, מתביישים, אבל מרחוק. זה צו השעה. ואתם שידעתם להיות כל כך מבינים את הצו לצאת בשם העם למשימה האחרונה, בוודאי תבינו, כי תמיד הבנתם. כי אמרתם שבמותכם ציוויתם לנו את החיים, ואנחנו היום שומרים מרחוק למען החיים. ואפילו קוראים לזה צו השעה. אז חבר'ה, לא שכחנו, ואנחנו אפילו משתדלים לשמור כאן על האוצר שהפקדתם. נתראה כאן באותה שעה, באותו מקום, עם אותה מחויבות, בשנה הבאה, בקהל גדול.